מה שהיינו, על מה שהיה, על מה שרצינו, ועוד לא, עוד לא כאן. וואו. מהמם. מה יפה, זה את כתבת, ענה. וואו. אני גם לא מבין מה רע בפסלון הזה. לא, לא די, אני סיימתי עם שוטרים וגנבים לעשור הקרוב. זה שכן נכון כמו שאומרים עליך, זה מטורף. מיני, את צריכה לעשות קאט מהחיים לחמשוש הזה. גם תפור עליך קרבי. קרבי? מה קרבי? סתם, זה איזה קורס הכנה כזה. איתי מנסה להתקבל לחובלים. חובלים? גם אני רוצה. מה זה חובלים? עזבי, נו, זה סתם לצהובים עם איזה 5,000 שקל מיותרים. טוב, מה קורה איתכם? באמת, יש לנו חזרות. גם לך, דנה. תראו אותו. אוי, אוי, אדם, אלכס, איזה ירוס לך. מספיק עם זה. חכי, תכף אני מראה לו מה זה קרבי לאלכס הזה. דנה, שוטרים היו מוכנים למות בשביל הפרס הזה. תראי אותך. גם הוא היה צריך לקבל אותו. שלומי? אל תגידי שאת עדיין חושבת עליו. אם לא, הוא לא היה תופסים את הרוצח של אבא שלי. הוא הכניס את אבא שלו לכלא, ומה הוא קיבל? עוד כלא. מה? עוד יש לך סיוטים? בסדר, אז אם הייתם כאלה מאוהבים, למה הוא לא עונה להודעות שלך? עזבי, דנה, עבריין נשאר עבריין. לא מגיע לו כלום. דיסטנס, כושר קרבי, שלדג, מטכ"ל, דובדבן. מישהו? אני איתך. תגיד לי, אתה תמיד ככה? סליחה? מתייחס לאנשים כאילו עם כספומט. יומיים חינם, ואז בטח 5,000 שקל בתשלומים. זה במקרה לא כתוב פה, נכון? אנחנו להם סיירות, כאילו אנחנו בשוק. וואה. נראה לי שלא עשית שיעורי בית עד הסוף, כי סטטיסטית כן. אני המדריך שהוציא הכי הרבה סיירות. נכון. למה זה לא כתוב פה? פשוט דיסטנס זה חדש. לפני זה היינו מומנטום, אני וחבר שלי. אבל מאז שהוא זרק אותי, אני לא באמת יכול להשתמש בשם של מומנטום. זרק אותו? לא מתאושש מזה. איך קוראים לך? אדם. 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 אני מצטער אם זה בא לך לא בטוב עם החזרות. למדתי פה קולנוע. מכיר את זה. טוב, תירשמו, אה? בסדר? יש לנו את הלב שלך עד פה. כן, אני לא יודעת מה יש לי, הסיוטים שלי חזרו. אז מה תגידי לאלכס? שמה, שאני מפחדת מהחושך? שימו לב, עיניים אליי. עיניים אליו. טוב, אתם פה כי רציתם להתקבל ליחידות מובחרות בצה"ל. והקורס הזה נועד לחשל אתכם בדיוק לזה. בימיים הקרובים אנחנו נתמקד בשלושה דברים. כושר, סיבולת, והדבר אולי הכי חשוב. אומץ. וואו, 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 מה אתה עושה? אני פשוט שכחתי לעדכן אותך, אני עושה פה סרט דוקומנטרי, תום הילדות. תורי את המצלמה. אנחנו נדאג שהוא לא יפריע, הכל טוב. כן, כן, הוא כמו צלם טבע. שקט, שקט, לא שומעים אותו בכלל. שקט, כולם. שקט, כולם. אוקיי, אומץ. אומץ לב הוא אולי הבסיס להכל. שימו לב, אני תכף אחלק אתכם לזוגות. אחד נשאר פה, בזמן שהפרטנר שלו ממתין לו בקצה המסלול. אתם צריכים לרוץ בכל הכוח. בזמן שהפרטנר שלכם צריך לעצור אתכם בקו הסיום. זהו? מה הבעיה? יש שתי בעיות, אילן. הראשונה, אתם רצים בעיניים מכוסות. בעיניים מכוסות? כן. בלי לראות לאן אתם רצים ומתי אתם צריכים לעצור. בטוחה שבא לך על זה. די. כן, זה קצת מפחיד. אבל קרבי זה לא קייטנה. טוב, ומה הבעיה השנייה? שעת ראשונה. בואי אליי. אימא'לה, טוב, מישהו מצלם אותי? זה היסטורי? כן, אדם. לא, אני חייב, מה? מצטער. אוקיי, מקצה ראשון. מתן, אתה תופס את אילן. איתי, אתה את בל. עידו, אתה תופס את דנה. קדימה, תתמקמו. אני מתמקם בסוף. לא. אילן, מוכנה? כן. מתן, אתה מוכן לתפוס אותה? חופשי! כשאני שורק, את רצה בקו ישר ובכל הכוח. יש? שום בעיה. יאללה, מאמי, זה שלך! אני בראש! אילן, תקשיבי לקול שלי ותחי אחריו. אילן, אני כאן, ישר, טוב מאוד, אילן! טוב מאוד, אילן! קדימה, בל, בואי אליי. אני עכשיו. והאם הדתל"שית הראשונה בדיסטנס תיתן אמון בעולם החילוני, כי אם כן, זה יהיה הישג מטורף לחברה הישראלית. שתיים. שלוש.
תרוצי ישר, בר, תקשיבי לקול שלי. תתקרבי, את קרובה. תרוצי, את לא שנייה מגיעה אליי. ממש יושב עליך קרבי הרבה. תודה. דנה, בואי. בואי, תתקרבי אליי. שימי את הכיסוי. יש איזו בעיה שאני לא יודע עליה? יופי, מצוין. טוב, כשאני שורק את פשוט רצה. בלי לחשוב, פשוט להסתער. יש? אוקיי, חבר'ה, בואו נסכם את היום הראשון. רק לפני זה חשוב, אני רוצה שתעבדו עם מודעות. כל אחד יאמר לי עכשיו למה באמת הוא הגיע לדיסטנס. טוב, אז אני מרגיש שתמיד בחיים שלי חיפשתי משמעות, ולהיות שחקן במגמת תיאטרון זה ממש סבבה, אבל חובלים זה מרגיש לי... זה. יפה. דילן. זה באמת שאני מודה שאין לי שום דבר עם קרבי, אבל אני לא יכולתי לשלוח את איתי פה בלי תמיכה. אמן. בל, למה את פה? האמת, אין לי מושג. אני רואה זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה. בסדר, מה, זה לא שנפרדנו, כולה הפסקה. אדם. אני בכלל רוצה להיות פה. אני באתי לצלם סרט, אבל אם זה לא עובד לך, אנחנו נבטל אותך. ממש לא. אתה נשאר פה. האמת שדיברנו עם אלכס. הוא חייב את הסרט הזה. אם הוא לא רוצה שדיסטנס תישאר הרחק מאחורי מומנט. די. חסר לך אם יש פחות מ-100,000 צפיות בשבוע, אה? ברור! 100,000 רק ביום הראשון, מה יש לך? יאללה, בתיאבון. מה זה, מראי? אחרי יום אימונים אינטנסיבי במיוחד, הרגשות מעורבים, השרירים קצת דפוסים, אבל אף אחד לא ער עדיין. ואף אחד גם לא ער לעובדה שהבטיחו לי פה סרט מלא יצרים ודרמה. אז מה שלום בזוג המלכותי? איך האימונים משפיעים על הזוגיות שלכם? הזוג המלכותי ישמח לאספרסו על קרח, ושחור חזק לפני שהוא בכלל חושב להתראיין. וגם איזה קורסון שקדים כזה בצד, אולי איזה שבלול כנמר? עם כל הפחממות האלה נראה בוודאות מי לא. ישרוד את האימונים. אך! או, קשה. הנה בל מונלייט מצחצחת שיניים. בל! בוקר אור, בוקר טוב, ספרי לצופים שלנו איך החוויה הצבאית ככה מעצבת אותך. איכס. מה זה לא יאומן, אף אחד פה לא מבין את עקרונות הדרמה. מה רגע? תנה אמרה לי שירת את הרכב של שלומי כאן. זה לא יכול להיות בכלא להמון שנים. זה גם שאני אמרתי לה. אז מה זה אומר, שהוא ברח? אדם, החיים זה לא סרט של טרנטינו. כנראה דמיינתי. החיים שלכם קצת... יש לכם משיכה? אז הגענו לסיומו של היום השני של המחנה שלנו. מתן, איך התחושות? בלתי נסבל. טוב, פנים אליי. אז זאת הייתה רק טעימה מדיסטנס. סך הכל, אני חושב שעמדתם המשימות בכבוד. אבל, צפו לקושי הולך וגובר. אז מי שלא בטוח שזה מה שהוא רוצה, עדיף לוותר. בקיצור, תירשמו באתר.
שווה. יום טוב. יום טוב, המדריך! דנה, בואי אליי. שזה בעיה שלא סיפרת לי עליה? לא. חוסר שיווי משקל, תקיפי חרדה. לא. בטוח? אני לא בטוח שאת מוכנה. אני עוד רוצה לחשוב על זה. וגם את צריכה להיות בטוחה שזה מתאים לך. סבבה? סודות, שקרים ומשולשים רומנטיים סוערים. ההתחלה של כל סרט תיעודי חזק. ו... אל תטעו, מתחת למה שנראה לכם כמו שעמום נוראי, מתחוללת דרמה מטורפת. חלס. או, הנה אלכס המדריך. אלכס, המדריך, אז מתי האוטובוס חוזר? סגור את זה. בואו, מוכנים? מוכנים למה? אין פה אוטובוס. טוב, בלטם ראשון לגיבוש. האוטובוס לא יגיע. אתם מתחלקים עכשיו לזוגות, מקבלים מפות ומתרגלים ניווץ מדהים. אימון חשוב לסיירות, 669 וחובלים. יאללה, מי איתי? אני. זה נימה אדם. מה? לא, האמת שאני חשבתי יותר ללוות את האימון במונית. כאילו בשביל הסרט. טוב, אדם, חדל קשקשת ותשאיר את המצלמה פה. אתה מנווט עם כולם. חם וצריך להיות מרוכזים. טוב, זה המחנה. אלה שלושת הנונצדיקים שאתם צריכים לעבור בדרך. אה, ובלי גוגל מפס. יש? ברור. בל, מי הצמד שלך? נראה לי שאני אנווט לבד. הם לא עמדו בקצב שלי. אי אפשר. אתם לא מוסמכים בדד. טוב, איתי, עזוב אתה את מתן, אתה תהיה עם בל. יאללה, קחו תיקים, רק תיקים אישיים. בהצלחה. נו, תוציא את הראש מהמפה כבר, אנחנו בכיוון. איפה אמרת שהצפון? איתי, אתה שואל בת איפה הצפון? אני לא מאמינה. אני אצטרך להתקשר לחובלים, דווח להם על זה. טוב, סתמי כבר. נו, אז לגלות אותך או שזה משפיל מדי? רגע, שנייה. אם זה 15 מעלות באזימות לשם, לא. תמיד כזה לחוץ. טוב, לא כולם פה בלו 7 אנציקלופדיות לארוחת בוקר. כולם שחקן מגמת תיאטרון. איך שהם מסתדרים? מי? אדם ודילן. מאיפה שהם ידעו לנווט עכשיו? אל תדאג. בטח חופרת לאדם על השיר. מה? לא יודע, אני מרגיש אשם. זו בחירה שלה לא לצאת איתך זום. כן, אבל אולי... אולי הייתי צריך להתעקש איתה, אני לא... די, די עם כל הרגש הזה. זה לא מתאים לך. הם יהיו בסדר. תגידי, היה לך פעם חבר? לא מיליון כמו שלך יש, אבל כן. ברור. מי? היו כמה, כל מיני. תביא את אחד. האחרון. היה אחד, אחמש בפייסבוק אמריקה. הוא היה ממש חמוד. היינו נשארים ביחד לסגור את המסעדה, הוא תמיד היה מבקש שאני אשאר איתו. והיינו שמים מוזיקה, אבל הייתה לו חברה. פעם אחת זה, תביא לי את זה. פעם אחת מה? לא משנה. מה? תביא לי את הפקק. אני אגלה לך. אמירה, אנחנו פה באמצע ניווטים, אני לא כל כך יכול לדבר עכשיו. אה, בסדר. דנה שכחה את השק שינה שלה פה בבית. אני רוצה להקפיץ לה את זה למחנה. דנה, היא לא בבית? לא. אך, נו, הנה קץ פה. דילן, נו, כמה מילים על מה שקרה אתמול על הבמה? את רוצה ככה לשתף? סתום, נו, אלכס גם אמר לך לא לצלם. בסדר, בטלפון זה לא נחשב. אתה מבין שהלכנו לאיבוד? המוח שלך בכלל מסוגל לקלוט את זה? טוב, די, מספיק עם הסיפור הזה, אני פותח גוגל מפס. לא, אתה רוצה לנצח באמת או לרמות? האמת שאני לא רוצה לנצח בכלל, דילן, אוקיי? אני רוצה לחזור לציוויליזציה, למזגן. אוי, תודה לאל. איתי, תציל אותנו, אנחנו עבודים כמו בהישרדות. רק בלי לקבל קמפיין אחר. אתה
תקשיב שנייה, אמירה התקשרה אליי, והיא חשבה שדנה יצאה איתנו, זה לא מוזר? מה, היא לא בבית ישנה? יופי חכם, אם היא הייתה בבית, אמא שלה הייתה יודעת מזה, נכון? חבל שהוא לא רואה אותך ככה. תגיד. איתי. תגיד שהיא התגשת עם השלומיה? לא. פאק. מה? פאק, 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 פאק. למה אתה לא חושב, אדם? למה אתה לא חושב? נגמרה לי הסוללה. טוב, די, מספיק. מספיק עם החוויה, חווינו, צחקנו, נעקצנו. יאללה, אפשר לעבור לגט-טקסי. לא, לא, אני יודעת איפה אנחנו. איפה? יו, הלכנו כל הזמן הזה בכיוון ההפוך. הלכנו את הדרך בעוד איזה 4 קילומטר. הצלחנו? אנחנו ראשונים? יו! איזה ניצחתם, אחי? אנחנו פה כבר מזמן. טוב, גם מקום שני זה לא רע. מה המקום שני? מתי הגעתם? 5 דקות כבר. אז טכנית זה טקו, כי אנחנו יצאנו 5 דקות אחריכם. מה נראה לך? זה טקו. אני אוכיח לך, אלכס, נכון שרשמת תוצאות? תמונת יותר צהובה ממנו. טוב, כולם הגיעו. רק אדם ודילן חסרים. רגע, מה? מה זאת אומרת? זה כובע של אדם, לא? היא התעקשה לטפס לנו נצדיק, למרות שזה היה הר, כן? ואני אמרתי, דילן, את יושבת בצל, ואת לא זז, הרי למדנו. אנחנו למדנו בשיעור ביולוגיה, שאם החלבון בדם נקרש, זה מוות בטוח. טוב, די, די כבר. תוריד אותה. תגיד לי, היא תשרוד? אני יכול לצלם את זה בטלפון שלך? נו, תן, תן שנייה. תביאו לה מים! תביאו לה מים! הכל בסדר? מסתובב ראש נורא. היא התייבש, תנסי לא לדבר, טוב? סתם כעסתי עליכם את מרשי, החלפתם את השיר. מה, הייתי צריכה לצאת לניווט הזה בלעדיך? נלוויתי מדה, מה? מה חשבנו? סליחה רגע. איתי, תסתכל פה. כתוב שאתה ובל יצאתם 3 דקות אחרינו, לא 5. מה יש לך? מה זה קשור עכשיו? טוב, סליחה. לוזר. היית סוג עם בל? איפה דילן? למה זה לא איתה? היא באוהל. רצתה לנוח. אוקיי. אז אתמול נאלצנו לקטוע את הניווט באמצע, כי חלק מכם לא הקפידו על פקל מים. ומה קיבלנו, אדם? התעלפה, דילן, התעלפה. משאבית. מיובשת. אז להקפיד. כן, המדריך. כן, המדריך! אלכס, סליחה שאני אומר, אבל... אבל אנחנו משלמים ים כסף על ההכנה הזאת, וזה ממש לא לעניין שמשימה מתבטלת באמצע, כבר פעם שנייה, כל פעם בגלל בנות. אשכרה? קודם דנה עוצרת תרגיל באמצע, עכשיו זאת היא מתייבשת. מה יש להם לחפש פה? באיזה קטע הצבא לוקח בנות לקרבי? טוב, מתן, תתמודד. לא, חבר'ה, זה פשוט לא יאמן. שנים שהאנושות בטוחה שדינוזאורים נכחדו, ומסתבר שהם עדיין מסתובבים בינינו. קביעת רגל גדולה, מוח קטן. סתום, סתום אתה גם כן. זה אתה הבאת את כל החברות שלך לפה. יאללה, מתן, איזה גבר אתה. בואי התערבות. הראשון שמפסיד מקפל את הדברים שלו, הולך הביתה. כיף. לא חבל עלייך. גם ככה הקורס הזה הכי קרוב שתגיעי לי להרגיש צבא. כבר את רוצה ללכת הביתה? אין בעיה. שים לב. ככה, על רגל אחת. הראשון שמאבד שיווי משקל מפסיד. יש? 3, 4, ו... בל! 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 נו, היא ענתה לך? לא, קרף. ברור, אני הייתי גם פה שם אותך. בל, יא נסיכה, תראה כמו סלע! סילה! איך אומרים סלע בבת? נו. אה, בלה, סלע, מה? שחקת אותה כאילו את איזה מגניבה חילונית כמו כולן, אה? לא אוהב אותך. אה, כן? תגידי לי, מה זה היה הקטע הזה שמכרת עבודות בכסף כמו איזה גנבת מסכנה? לא מזיז לי. אה, והאקס, איך שכחתי את האקס, אליהו הדוס הפתטי שלך, שבשנייה שהיה לו הוא נטש אותך לדלי שלו בברוקלין. אל תדבר על אליהו. הופה, הופה, מישהי מתעצבנת. בל, את מאבדת סנטר, בל. הרגליים של בל רועדות, היא מנסה לעצור את הרעד, אך היא לא מצליחה. בינתיים, איתי כמובן מסמס לדילן. בוא נפל. עוד קצת, עוד קצת. יאה! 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 י
תלו מתי אתה? אני? 10 לאפריל. אומיקה, אתה בני? אבל חכה אם היית לעבוד, זה עוד ישתנה כשאני אעבור את אחד הגיבושים ואני אעבור. ברור שאתה אעבור. ואני אהיה שם לתעד כל שלב בדרך. הבטחתי לאלכס. הבטחתי לאלכס. זוג מושלם. אני חושב שיש להם הרבה נושאים שתוכלו לרצות עליהם. שיהיה להם הצלחה. וואה. הדרמה קורית לי. בל מונלייט. מה שלומך? נו, תרצי לשתף את הצופים שלנו, מתי את מצטרפת לשורות צה"ל? מה אמרתי? וככה הכוח של אביגדור קהלני השמיד 300 טנקים בקרב אחד, תוסיפי והציל את רמת הגולן. מדהים, אה? יאללה, בואי, בואי. מה? איך הולך עם ההרצאה? הכל מוכן פיקס? כן, תודה. אחלה. על מי תדבר? על ספיידרמן, יא חי בסרט. לפחות אני כותב את ההרצאה שלי בעצמי. איתי, אפשר להגיד לך משהו? אני לא מבין למה זה לא עובד לי. אני לא יכול עם זה יותר כבר. איך אצלך? אני כבר סיימתי מזמן, אבל תקשיב שנייה. נופה, אולי תעזרי לי, אני לא יודע למה אני מסתבך ככה. איתי, תקשיב רגע. אני אקשיב להכל, אני מבטיח, אבל אני שנייה חייב לסיים את זה, בסדר? בואו, איתי, אולי תעשה את ההרצאה שלך על איזה גיבור חירש שלא שומע כלום ואף אחד. לא. כך. הנה שלי. שמחתי לעזור. בל. מדברי, אני מקשיב. לגיבור שלי אין ערך בוויקיפדיה, אבל יש לו ערך עצום בלב שלי. הוא נתן לי להיות עצמי בגרסה הכי גרועה שלי. הוא ראה אותי כשאף אחד אחר לא הסתכל עליי. ונשאר חבר למות הנוצות השחורות שלי. זהו. אוקיי. זה היה טוב. אולי קצת לא איתי, אבל... תצטרכו לתת הרצאות מהסוג הזה גם בגיבושים. מה שאומר שזה חייב לבוא מכם. אחרת אין לזה ערך, נכון? אז אם לא אתה כתבת את זה... בינינו. מה זה שווה? סליחה, נכון, אתה צודק. אני... פשוט כל מה שכתבתי יצא גרוע, אז... אני מודה, בל נתנה לי את שלה. איזה תפוק. זה נכון, בל? ואיך זה עוזר לך? או לא? ולמה שלא נשמע אותך, את בל, נותנת את ההרצאה שלה? אתה רוצה לשמוע את ההרצאה שלי? סבבה. אין בעיה. הנה ההרצאה שלי. קצין משאבי אנוש צבא הגנה לישראל, תיק מספר 566294 עבור יהודית זוסמה. מתוקף סמכותי לפי תקנה 16 לתקנות שירות הביטחון, הרי אני להודיעך על שחרור מלא משירות בצה"ל, פטור על רקע דתי. בשביל מה אני קורעת את התחת להתקבל למקום שבכלל לא רוצה אותי? רגע, מה, אבל את הצהרת שאת לא רוצה להתגייס מטעמי דת? נראה לך? זה בטח ההורים הדפוקים שלי שעשו את זה במקומי. אוקיי, אבל בטח יש דרך לתקן את כל הדבר הזה. בסדר, דילן, תודה. אני לא הולכת להכריח אף אחד לגייס אותי לשום מקום. גם ככה לא קשורה לעולם הזה, וכל הקורס הזה היה סתם ניסיון פתטי שלי להרגיש חלק ממשהו. בל. אז כן, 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 המתח עולה. אלכס המדריך הודיע לנו שעולים לשלושה אימונים בשבוע. כן, שלושה. וזה לקראת בואו של... נו, לא זוכר איך קוראים לו, מי זה? איתי, נו, איך קוראים לו, מי זה? זה מאתר כזה של חובלים, יכול להקפיץ את הסיכויים להגיע לגיבוש. וואו, די לצלם אותי כבר, די. וואי, זה מטורף, מה יש לך? תשמע, אני לא יודע אם בכלל להמשיך בדיסטנס הזה יותר. לא יכול עם המתן ודילן הזה יותר. למה?
די, מה אתה נותן לו להרוס לך? תקשיבי, דילן סתם שחקת איתך, אוקיי, מתה שתחזרו. מה זה, מתה? כן, כאב לי שהתנשקת עם בל, אתה לא יכול להבין את זה? אז היא מחזירה לך, ובצדק. כל הכבוד, אני רואה שאתם נותנים בראש. אלכס, אני יכול שנייה לדבר איתך? אני מצטער, אבל לא נראה לי שאני יכול ממש להגיע לתרגיל היום בערב, יש לי איזה אירוע משפחתי, אז... תגיד לי, מה העניינים איתך? תשמע, אני חשבתי שזה יבוא לי יותר בקלות, אבל אני מתחיל לחשוב עם כל הדבר הזה בכלל בשבילי. מה שבא בקלות הולך בקלות. אתה רוצה להצליח, נכון? כן, זה לא העניין. ואם אתה פה, זה סימן שזאת מטרה שהצבת לעצמך, נכון? נכון. אז תאמין בעצמך. אתה מסוגל להגשים כל מטרה. אבל אף אחד לא פשוט יביא לך את זה. אתה מבין? תסתכל עליי. אני שואל מה אתה רוצה, אתה עונה חובלים. יש? מה אתה רוצה? חובלים. יותר חזק, מה אתה רוצה? חובלים. כמו לוחם, מה אתה רוצה? חובלים! תן! איתי השתגע, אני לא יכול לראות את זה. מה קרה? אתה צולע. סתם, חטפתי מכה בברך אתמול, לא הרגשתי בכלל. כן, היית באטרף. זהו, הצלחתי אבל. מה? איתה, זה ממש לא בסדר, מה שקרה אתמול. אתה חנקת את מתן, אתה ראית איך הוא יצא בסוף? מה זה, שיחת נזיפה עכשיו? זה מה שקורה, שנועצים מטרה והולכים עליה עד הסוף. כן? כן. סבבה. עצור! טוב מאוד. שתי שניות פחות מהקבוצה הקודמת. איתה, אתה חייב להגיד לאלכס שיקרא לרופא. לא, ממש לא. בסדר, אני בסדר. טוב, קשבה אליי. אתם הולכים עכשיו לאכול. ברגע שאתם מסיימים, אתם חוזרים אליי ויוצאים למסע 5-40. זוז! איתי, אם אתה לא אומר לא, אני לא יוצאת איתכם. אני ממש לא הולכת לראות אותך מתרסק. תן את הקצב! מה קרה, מתקשה? לא, אבל זה תרגיל קבוצתי. והקבוצה הרבה מאחורינו, אתה לא לבד פה. מה, סבבה, בואי נתן לקבוצה השנייה לנצח, מה קשור להם? די, כבר שקט. איפה בן? יאללה. בן, תני בראש. יאללה, דילן, את לא בקצב. ותדעי לך שהמצלמה הזאת היא הרבה יותר מ-40% משפחה. אדם, די כבר עם הסרט שלך שאנחנו מתים פה. טוב מאוד. יופי, יופי, יופי. יופי, בנות. יופי, בואי. נו. איתי, נו, אולי תעצור, אתה צולע? אין מצב. נו, בוא, אני אוריד לך חלק מהמשקל. לא, מה נסגר? אני בסדר. וואי, וואי. יופי, בנות, יופי, יופי, טוב מאוד. טוב מאוד, די. יופי, עוד קצת. קבוצה השנייה כבר מתחת לסה קדימה. שמעת מה הוא אמר? אני מקווה שצילמת את זה. הכל מצוין. יכול להמשיך? ברור. אני לא אחזיב את הכל. לא, הוא ממש לא יכול להמשיך. תראה את הברך שלו, זה יראה כמו כדורגל. תן לי שתי דקות, אני מתאושש. בל, הכל טוב. הוא דפק את הברך אתמול והוא פשוט לא טיפל בזה. צריך לעלות על אלונקה? מה אלונקה? מה נראה לך? לא, בסדר. תעזרו לו לקום. זהירות, בזהירות. אוקיי. יאללה. יאללה. זה כמו גדול. יאללה, יאללה. תמשיך. כל הכבוד. טוב מאוד. חזק, חזק! מהר, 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 מהר! לי בראש! אני אסתכל על הצדדים! איזה חיה זה. זה עם החול אבל. חיוק לי, להמשיך לסחול! אדם, נתפסה לי הרגל ברשת. אדם, בוא רגע. מה? בוא לפה, בוא. מה? תקשיב, אני התחשתי לך לאוהל, תוציא משם את הטלפון שלי ותכתוב לאמא שלי שאני אשיג להם את כל הכסף שבוע הבא, בסדר? איזה כסף עכשיו? מה הקשר, מתן? אדם, תקשיב לי. אמור להיות לאח שלי ניתוח. תגיד להם שלא אוהבת לו את התור, אני אביא להם את כל הכסף מחר, בסדר? את כל הכסף מחר ניתוח, בסדר, נו, הבנתי, יאללה, נו, תמשיכי. נו, יאללה, נו, תזכלי, נו, אני צריך לסוף את הצד שלי. חזק, מהר! אמנם אין לנו התחלה, ואין לנו אמצע, אבל הסוף, יהיה סוף. התעייפתי רק מלצפות. די, נו, מאמי, את קורעת לי את הלב. אולי תשתה קצת מים. טוב, חבר'ה,
סיימנו לשקלל את התוצאות של כל הקורס שעברנו בשבועות האחרונים. במקום השלישי, הפתעת הקורס. בל זוסמן, 82 נקודות. במקום השני, עידו בן בנישתי, 88 נקודות. יפה. ובמקום הראשון, המנצח, עם 94 נקודות, מתן אשכנזי. וואו. קש אלוהים! תודה. חברים, בואו תראו איתי עוד רגע. זה לא הסוף. תראו, חשוב לי שתדעו שיכולות פיזיות זה לא הדבר היחיד שאנחנו מחפשים. קרבי זה עבודת צוות. אז אחרי הרבה מחשבה... וזו החלטה משותפת של שנינו. החלטתי להמליץ על מי שלדעתי יש את הסיכויים הכי טובים להצליח בחובלים. אז בנוסף למתן... יהודית זוסמן. בל. לא מאמין. יש! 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 גם ברגעים הכי קשים שלה, אני ראיתי אותה, שמה את עובדת אחרים לפניה, דואגת למשפחה שלה. בקיצור, עשויה מהחומרים הנכונים. חבל לך על הזמן. ואיך שהיא יודעת לצעוק על בנים, אין ספק שהיא יכולה לפקד על הסיפון. תודה לך, אבא שבשבת. דיסטנס, מחזור א', אני גאה בכם. תנו בראש. נסיכה שלנו! נסיכה בסרט ונסיכה בחיים. תביא כבר חיבור.